מסכת עבודה זרה דף כ"ב. אומרת הגמרא, תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, לא יזכיר אדם שדהו לכותי. מי אלו הכותים? כותים אלו אנשים שבאו מכותה. כאשר גלו 10 השבטים, יובאו אנשים מכותה לשומרון בשביל שלא יהיה שם שממה. ומכיוון שהיו האריות הורגים בהם, הם התגיירו, אבל עדיין הם היו עובדים אלילים. ולכן, אומר לנו רבי שמעון בן אלעזר, אסור ליהודי להזכיר שדהו לכותי. למה? מה הבעיה? מפני שנקראת על שמו, כולם יודעים שזה השדה של היהודי, וכותי זה עושה בו מלאכה בחולו של מועד. הכותים לא עושים מלאכה בשבת, כי כתוב בתורה שאסור, אבל בחולו של מועד הם כן עושים מלאכה. למה? מכיוון שזה דרשה של חכמים. ישנה מחלוקת, האם יהיה איסור של עבודה בחולו של מועד זה דאורייתא או דרבנן, אבל חכמים הם אלו שדרשו את האיסור. ולכן מכיוון שהכותי עושה מלאכה בחולו של מועד, והרואה יחשוב שמה שהכותי הוא בעצם פועל של היהודי, הרי שאסור. מדייקת הגמרא, אבל עובד כוכבים, אם הוא מזכיר שדה לעובד כוכבים, נגיד בחוץ לארץ, מה יעדין? שרי למה? דאמרי, אריסה אריסות העביד. יש לנו מושג של אריס, דהיינו שאדם מקבל שדה והוא לוקח אותה באריסות, שהוא עובד בשדה, ומה שיצא היבול, התוצרת, שתצא מהשדה, הוא מקבל מחצה, שליש או רביע, תלוי מה שהוא סיכם עם בעל הבית. וזה נחשב שהוא עובד לצורכו, זה לא דומה לפועל שכיר, שמה? שנחשב שהוא עובד לצורך בעל הבית. אם ככה, למה בעובד כוכבי מותר? בגלל שהם היום אמרו שהוא אריס, והוא עושה את האריסות שלו. אז אם ככה, קשה, יחי כותי נמי אמרי, אריס האריסות העביד, מה הבעיה שאני אזכיר שדה לכותי, והוא יעשה מלאכה בחולו של מועד, אנשים יבינו שהוא אריס, וזה נחשב לצורכו. מתרצת הגמרא אריסותא לרבי שמעון בן אלעזר לטלי. דהיינו, לא סובר שאפשר להתיר בגלל הסברה של אריסות. למה? מכיוון שהרואים יחשבו שזה פועל של היהודי, ויש כאן בעיה של מרית העין. אז אם ככה, קשה לעובד כוכבים, מה איתה, מה מותר, מדוע התארנו? מתרצת הגמרא דאמרינן לבצית. הוא אומר לו, תקשיב, אל תעבוד בשבת, והוא יקשיב. אבל שואלת הגמרא, כותי נמי אמרינן לבצית, אין בעיה, תגיד לכותי שלא יעבוד בחולו של מועד ולא יהיה שום בעיה. מתרצת הגמרא, כותי לא צית, הוא לא מקשיב. דאמר אנא גמיר נעטפי מנך, הוא מרגיש יהודי יותר מהיהודי, ואומר תקשיב, אין איסור בחולה של מועד, הוא מרגיש מלומד, מרגיש חכם, ולכן הוא יתחכם ולא יקשיב לדברי היהודים. מה שאין כן עובד כוכבים, אומרים לו לא, זה לא. שואלת הגמרא, יחי, מה יריה מפני שנקראת על שמו? מדוע רבי שמעון בן אלעזר אמר שהאיסור, למה? מפני שנקראת על שמו של היהודי. טיפוק למשום לפני עיוור לא תיתן מכשול, מכיוון שהכותים מצווים לקיים מצוות, אז יש פה בעיה של לפני עיוור, לא בגלל שמה שיש כאן בעיה של מרית העין. מתרצת הגמרא חדה ועוד כאמר, אמר לנו איסור אחד, אבל באמת יש שני איסורים. חדה משום לפני עיוור, זה האיסור הראשון, ועוד מפני שנקראת על שמו של היהודי, ואנשים יחשבו שזה בעצם פועל של היהודי שעובד בכל המועד. מספרת הגמרא סיפור, הנו מוריקאי, מי אלה? אומר לנו רשי, זורעי גינות קורקום. ככה, זה מה שהם היו זורעים בגינות, צמח שנקרא קורקום. והנה, הם קיבלו על עצמם יחד עבודה של גינה שני אנשים. אחד היה יהודי ואחד היה גוי. דעובד כוכבים נקית בשבתא, דהיינו שהוא יחרוש, יזרע, יקצור בשבת, וישראל בחד בשבתא ביום ראשון. עתו לקמד רבה, האם זה מותר או לא? כי בעצם הגוי עובד בשביל הישראל בשבת. ורבה התיר להם שרה להו, דהיינו מותר. הייתי ורבינה לרבה, הקשה לו שאלה, ישראל ועובד כוכבים שקיבלו שדה בשותפות. מה הכוונה שקיבלו שדה בשותפות? הכוונה שהשותפות הוטלה על שניהם יחד, שהם צריכים לעבוד ביחד בשדה. לא יאמר, ישראל לעובד כוכבים, תול חלקך בשבת, ואני בכל מכיוון שהשותפות הוטלה על שניהם, וכרגע היהודי אומר לגוי, אתה תעבוד בשבת, הוא עובד בשביל הישראל.
ואם יתנו מתחילה מותר, מה הכוונה מתחילה לפני שהוטל עליהם השותפות הזאת? הוא מסכם איתו, תקשיב, אתה תעבוד בשבת, אז ממילא זה יהיה מותר. למה מותר? אומר לנו רש"י, דעלו קיבל עלי ישראל עבודה בשבת, זה לפני שהוא קיבל עליו את העבודה בשבת. ואין העובד כוכבים שלוחו, אם הוא כבר קיבל על עצמו, אז הוא כבר חייב, אז העובד כוכבים עובד בשבילו, אבל כאן זה לפני שקיבל את העבודה. אוי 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 אוי, ואם באו לחשבון, הכוונה הוא קיבל את זה בסתמה. והם עבדו בסתם העובד כוכבים בשבת וישראל בחול. והישראל לא ציווה אותו לעבוד בשבת. ואחרי זה באים לחלק, והוא לא יכול להגיד לו, תקשיב, כמה אם אתה עבדת בשבת, כמה אני בימי חול, זה אסור. אז אם ככה קשה, משמע במקרה שלא אתנו מתחילה שהגוי יעבוד בשבת וקיבלו על עצמם את השותפות, הרי שאסור, אז איך רבה התיר? איכסיף, מי? רבה, רבה התבייש, הוא טעה בהלכה. לסוף יגלה מילתא, בסוף התברר הדבר, דיתנו מעיקר אבו, הם יתנו מעיקר, ולמדנו שאם יתנו מעיקר, אין בעיה, כי בעצם עדיין לא חל על ישראל חובה לעבוד בשבת. מספר את הגמרא, רב גביע מבקטיל, זה שם של מקום בקטיל. אמר, הנו, שטלה דאורלה, מה הכוונה? שטלה דאורלה, אנחנו יודעים שעץ אסור בשלוש שנים של הנטייה שלו, למה מדין אורלה? ועכשיו הם קיבלו על עצמם יחד בהריסות, ישראל וגוי, ליטה עצים בשותפות, עצים חדשים. ועובד כוכבים אכיל שני דאורלה, דהיינו, העובד כוכבים יאכל את הפירות שיצאו בשלוש שנים הראשונות, שאלו השנים של האורלה שאסור ליהודי, וישראל שנה דהתרה את השנים הבאות, שזה שנים של היתר. עתו לקמדי רבה, האם מותר כזה דבר או לא? שרה להו, התיר להם. אומר רש"י דהתר גמור הווה. דאף על גב דקיבלו היחד, אין פה בעיה. אין כאן איסור שליחות. למה? כי הרי גם ישראל יכול לעבוד בשדה בזמן שהעץ הזה הוא אורלה. אין לו שום בעיה לעבוד בשדה על עץ שהוא אורלה. אבל מה תגיד לי, יש פה בעיה של האכילה שהישראל לא יכול לאכול פירות, ואם משום אכילה שישראל אוכל כנגדם שהוא אוכל את השנים של היתר והגוי אוכל את השנים של האיסור, ואז בעצם הוא נהנה מפירות של אורלה, אומר רש"י אין זה נהנה, שכן המשפט, שנה שזה עובד הוא אוכל, מי שעבד באותה שנה הוא יאכל, ומכיוון שהגוי עבד באותם שנים הוא יאכל, אז זה לא נחשב שהיהודי נהנה מפירות אורלה, כי זה ההסכם שמי שעובד הוא זה שיהנה מהפירות, בשנים של היתר שהיהודי עובד אז הוא ייהנה מהפירות. אם ככה רבה התיר להם, שואלת הגמרא והאות ורבינה לרבה, רבינה הקשה על רבה ממה שראינו מקודם לגבי שבת, ששם משמע שבשבת אסור, ולכאורה מה הקשר לאורלה? הרי ביארנו שבאורלה אין איסור, אז בעצם מה הוא מקשה עליו? מה קשור שבת לאורלה? הרי בשבת זה בעיה שמה שהגוי עובד בשביל הישראל, אבל באורלה למדנו שאין שום בעיה, אז מה הקשה לו? אומרת הגמרא, לא, לסייו אסייה, הוא לא הקשה לו משבת, אלא הביא לו ראיה שרק בשבת אסור, אבל באורלה מותר. שואלת הגמרא והיחסיף, הרי רבה התבייש, הוא הורה הלכה בטעות לגבי אורלה, אז אם זה סיוע, אז למה הוא התבייש? מתרצת הגמרא, לא היו דברים מעולם, הוא לא התבייש, ובאמת, בשבת למדנו שיהיה אסור, ואילו באורלה אין שום בעיה ויהיה מותר. היבעיה להו, סתם המאי, מה הכוונה? הם קיבלו את השותפות בסתם, ועשו סתם עובד כוכבים בשבת, וישראל היה עובד ביום ראשון, ככה הם עשו. ואומר רש"י, ולא אמר ישראל מעולם תול אתה את השבת ואני בחול, הם ככה זה יצא. מהו לחלוק סתם בשווה ולא יזכיר ישראל את השבת, האם זה יהיה מותר או אסור? אומרת הגמרא תשמע, מה למדנו מקודם בדברים של רבינה? אם יתנו מתחילה מותר, מה אשמע שמה דווקא אם יתנו מתחילה לפני שקיבלו את השותפות? הסתם יהיה אסור, אז הנה יש לנו פשיטות לספק, אבל צד שני עם הסיפה, מה כתוב בסיפה? אם באו לחשבון, באו לחשבן אחרי שקיבלו בהתחלה ולא סיכמו, אסור. משמע הסתם מותר, מכיוון שהוא לא אומר לו, תקשיב, אתה לוקח את החלק של שבת ואני את החלק של יום חול, אלא מהלקה למשמע מיני, מכיוון שהרי שמשמע ככה, הסיפה משמע ככה, אני לא יכול ללמוד מהדברים שרבינה הביא. ובאמת להלכה
הסתם אסור. ככה ההלכה כמו הצד הראשון. וכאן אנחנו חותמים את הפרק הראשון, פרק לפני עדיהן. וכעת אנחנו מתחילים את הפרק השני. אומרת המשנה, אין מעמידים בהמה בפונדקאות של עובדי כוכבים. מה זה פונדקאות? אכסניות. אסור להעמיד בהמה שמה, מפני שחשודים על הרביעה. מה יקרה? הם יעשו מעשה עבירה עם אותה בהמה. ולא תתייחד אישה עמהם. מה הכוונה עמהם? עם הגויים, מפני שחשודים על העריות. ולא יתייחד אדם עמהם מפני שחשודים על שפיכות דמים יכולים להרוג אותו. אומרת הגמרא, קשה ורמיני, לוקחים מהם בהמה לקורבן, מותר לקנות בהמה מגוי בשביל להקריב אותה. ואין חוששים לא משום רובה, הכוונה שהבהמה רבעה אדם, ולא משום נרבה אשר רבעו את הבהמה. והרי בהמה כזאת היא שהיא נרבעה, היא אסורה לקורבן, בכל אופן לא חוששים. ולא משום מוקצה, מה זה מוקצה? שיקצו אותו לעבודת כוכבים. ולא משום נאבד שעבדו אותו לעבודת כוכבים. ומבאר את הגמרא, בשלמה מוקצה ונאבד, למה מותר ולא חוששים שעשו כאלה דברים בבהמה? אם איתה דאקציה ואם איתה דפלחי, אם הוא באמת הקצה את זה לעבודת כוכבים ועבד עם הבהמה עבודת כוכבים, לא אבא מזבין לה, הוא לא היה מוכר את הבהמה הזאת, הוא היה שומר אותה לעבודה זרה שלו, אלא רוב היה ונרבה ליחוש. הרי אתה אמרת לי שהגויים חשודים על הרביעה, אז אם ככה אני אחשוש שרבו את הבהמה הזאת, ולמה היא מותרת לקורבן? קשה. אמר רב תחליפה, אמר רב שילה ברבין המשמדי רב, עובד כוכבים, חס על בהמתו שלא תעקר, הוא יודע שמה, שאם הוא ירבה אותה, הרי שהיא תהיה עקרה, אז ממילא הוא לא בא עליה. שואלת הגמרא, תינח נקבות, זה בבהמות, נקבה, אבל זכרים מה יקלה ממר, אוי אוי אוי, ייקח בהמה זכר, וירביע אותה. אמר רב כהנא, הואיל ומכחישין בבשר, מכיוון שגם אם זה זכרים, הרי שהבהמה הזאת יכחיש בשרה, והוא לא רוצה שהבהמה יכחיש בשרה. אלא דתניא, לוקחים בהמה מרועה שלהם, מותר לקחת בהמה מרועה. מי זה רועה? רועה זה לא בעל הבהמה, אלא הוא רק רואה את הבהמות, מטפל בהם. ליחוש, דילמה רבאלה, ומה תמון פה בשאלה? מכיוון שהבהמה לא שלו, אז לא אכפת לו שהבהמה תכחיש. הרי מה תרצת לי? שהגוי לא רוצה שהבהמה תכחיש, אבל הרועה לא אכפת לו. מתרצת הגמרא, רועה שלהם מתיירא משום הפסד שכר, הוא מפחד שאם יתפסו אותו שהוא רבה את הבהמה, והבהמה הזאת היא מכחישה, אז יורידו לו בשכרו. אלא דתניא, אין מוסרין בהמה לרועה, הכוונה לא מוסרין בהמה של יהודי לרועה גוי, לרועה שלהם, כי יש חשש הוא ירבענה או שהבהמה תרבה אותו. לאם הרועה שלהם יתיירא משום הפסד שכרו, שיהיה מותר, כי הרועה מפחד שלא יתפסו אותו ויורידו לו בשכר שלו. מתרצת הגמרא, אינו דידה בידה דמירתה תהגוי, אומר תקשיב, הוא יודע שגם הגוי השני הוא פרוץ, ואז הוא חושש שמה, שאם הוא יעשה מעשה עבירה, אז הגוי השני יתפוס אותו. אבל אננדה לא יעדה בהו, הרואה הגוי הזה חושב, מה היהודים מבינים בענייני רביעה? הם צנועים וקשרים, הם לא יתפסו. וממילא לא מרתתה, הוא לא מפחד, ומביאה הגמרא משל, אמר רבא, היינו דאמרין שמכתבה גילה לה בזה, רגלה בחברי ידה, מה הכוונה? אומר רש"י, מכתב ברזל קורע ורושם את הגלל שיש. דהיינו, לוקחים איזה ברזל וחורטים איתו על השיש. כלומר, השיש הוא קשה ירא מן המכתב. דהיינו, בעצם הברזל הזה יותר חזק מהשיש, לפי שהוא מכיר בו. וכן רכיל, מי זה רגלה? רכיל. רכיל הוא בליעל, מכיר בחברו וירא מפניו. אז אם ככה, הרועה הזה מפחד דווקא מגוי, כי הוא אומר, אנחנו בעצם באותה סירה, הוא יתפוס אותי. אבל מהיהודי הוא לא מפחד, כי הוא אומר, מהיהודי, איזה סיכוי יש הוא יחשוב שהיה פה מעשה רביעה. אומרת הגמרא, יחי, זכרים מנקבות לא נזבון, בהמה זכר, לא נקנה מגויות, מאישה גויה, למה? דחיישינן דילמה, מר בעלה, ילווה, נחשוש שמה, שהיא תרביע את הבהמה עליה. מתרצת הגמרא, כיוון, דמיגרבה,
מירטטה, מה הכוונה? כיוון דמיגרבה. אומר רש"י, כי הרי מה יקרה? הבהמה הזאת תרדוף אותה כל שעה אם תזדקק למירטטה, שיבינו בני אדם בדבר. מכיוון שהבהמה הזאת עכשיו תהיה קשורה אל האישה, היא כל הזמן תחפש אותה בשביל לעשות איתה עבירה. אז ממילא, מה יקרה? הגויה הזאת מפחדת שלא יתפסו, אנשים יבינו למה הבהמה מקרקרת כל הזמן סביבה, כנראה שהיא רבה אותה. אבל בדידן אומר רש"י, הכוונה בבהמה של יהודי, לכאורה אז מותר לתת לה כי היא מפחדת. אם מוקמינן לגבה, היא לא מפחדת. למה דלפום שעתה הוא דקאי גבה? מכיוון שזה רק אצלה באופן זמני, הבהמה של היהודי, אז היא לא מפחדת. יורד מה, תיקחו אותה, והבהמה לא תקשקש מסביבה. אבל בבהמה שלה היא מפחדת שלא יראו שכל הזמן הבהמה מסתובבת סביבה, ויבינו שהיא עשתה איתה עבירה. אומרת הגמרא, אלא דתני רב יוסף, ארמלתא, הכוונה אישה אלמנה, לא תרבה כלבה. הכוונה לא תגדל כלב, כי יש חשש שהיא תעשה איתו עבירה. ולא תשרה בר ברב, הכוונה היא לא תזכיר דירה שלה לתלמיד חכם באושפיזה שיגור באיזה חדר אצלה בבית. ולמה? מה הבעיה? אומר לנו רש"י, בגלל שהתלמיד חכם הוא צנוע, אז היא לא מפחדת שהוא יפרסם את מעשה הבעילה, שמה? שהיא נבעלה לו. אז אם ככה, בשלמה ברברב צניה לה, דהיינו, היא לא מפחדת, אלא קל בכיוון דמיגרה במירטת. הרי אמרת שיש סברה שהבהמה אחרי זה נהיית קשורה באותה אישה שעושה איתה מעשה עבירה, אז האלמנה תפחד. אז למה אסור? הרי יש את הסברה הזאת, שהאלמנה תפחד שהבהמה לא תקשקש כל הזמן מסביבה, והיא לא תעשה איתה עבירה. מתרצת הגמרא, כיוון דחישדיה לאומצה, הכוונה היא תזרוק בשר לכלב, ומסריחה בתרה, והכלב כל הזמן ילך אחריה, מימר אמרין שהי דמסריחה בתרה, למה הכלב הזה כל הזמן מקשקש מסביבה? משום אומצה דקמה סריח, בגלל זה הוא כל הזמן רודף אחריה. אבל בבהמה אין את הסברה הזאת כמו בכלב. למה? מכיוון שבהמה לא נגררת אחרי מי שנותן לה בשר. אז לכן בכלב אני לא אומר את הסברה הזאת. מכיוון שמה? שאנשים יחשבו שזה בגלל הבשר הכלב כל הזמן מסביבה. אבל בבהמה כן יבואו ומה? ויחשבו, יבינו למה הבהמה כל הזמן מסתובבת סביבה? בגלל מעשה איסור. אומרת הגמרא, נקבות, הכוונה בהמה נקבה, אצל נקבות, הכוונה אישה גויה, מה הייתה אמה לא מייחדינן, למה אסור לייחד? אמר מורוק ובר חמה, מפני שהעובדי כוכבים מצויים אצל נשי חבריהם, הם מזנים והולכים לאישה של החבר שלהם. ופעמים שאינו מוצא, מגיע דופק בדלת והיא לא נמצאת הגויה, הוא מוצא את הבהמה ורובה, עד כדי כך הם פרוצים, וכבר נראה לכמן מדוע. והיא ביתה עם העוד הסבר, אפילו מוצא נמי רובה, אפילו אם האישה נמצאת בבית, הוא רובע את הבהמה. דאמר מור, חביבה עליהם בהמתם של ישראל, הכוונה הגויים, חביב עליהם הבהמה של ישראל יותר מנשותיהם. למה? דאמר רבי יוחנן, בשעה שבה נחש על חווה, מכיוון שלמדנו כתוב, הנחש היא שיעני ואוכל, ולומדים מזה לשון נישואים, שהוא בא על חווה, כאשר הוא בא עליה, הטיל בזוהמה, ידוע מעשה עם אדם הראשון, הנחש, חווה, אבל יש כאן תוספת, שמה הוא בא עליה, עשה במעשה בעילה והטיל בזוהמה, הכוונה תומה. והתומה הזאת גורמת לגוי להתאבות לבהמה, אפילו שיש לו אישה. שואלת הגמרא, יחי, ישראל נמי, אז גם ישראל נאמר שמתאבים לבהמות אפילו שיש להם נשים, כי יש בהם את הזוהמה הזאת. מתרצת הגמרא, ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זוהמתן, בכוח התורה פסקה הזוהמה. אבל עובדי כוכבים שלא עמדו על הר סיני, לא פסקה זוהמתן, התורה לא תיארה אותם. שימו לב, רואים כאן שהתורה מתהרת את האדם, אדם שלומד תורה, הרי שהוא מתקדש, וכדברי החכם, אין מחשבת עריות בה, אלא בלב הפנוי מן החוכמה, ומה זה חוכמה? תורה. היא בעיה לאו, עופות מהי? האם יש חשש שהגויים ירבעו עופות? דהיינו, האם אסור לייחד עופות עם גוי? תשמע דם, הרב יהודה אמר שמואל משום רבי חנינה, שימו לב, מזעזע. אני ראיתי עובד כוכבים שלקח אבז מן השוק, ומה עשה? רבע, עשה איסור,
חנקה, צלעה ואכלה, עד כדי כך כזאת התאהבה, אפילו עם עופות לעשות מעשה איסור. ואמר רבי ירמיה מדיפתי, אני ראיתי ערבי אחד, שלקח ירך מן השוק, ומה עשה? וחקק בה כדי רבייה, עשה שם צורה שהוא יכול לעשות מעשה איסור, רבעה, עשה את האיסור, צלעה ואכלה. אז אם ככה אנחנו רואים שגם בעופות יש חשש רבייה ואסור לייחד עופות עם גויים. ועד כאן דף כף ב' במסכת עבודה זרה.